הלידה. במסגרת סדנה לסרטי הומור, הפיקו אנשי הטלוויזיה הקהילתית במונוסון סרט קצר הנושא את השם הלידה. תסריט בני מולר, בימוי מירי שנר, הפקה רינה מזור, צילום ועריכה יאיר פז. שידור חוזר. תתחילי לנשום כמו שלמדנו. נשום. אני חושבת שיש לי צירים. מה לעשות? מה לעשות? אמא! אמא! תקראי לדוקטור אייזן! נו, נו, למה? כבר, אורית, אני כבר מתקשרת. שלום, סוף סוף. שלום, שלום. יש לך ניסיון בלדוד אותו. יש לך מזל שלא היו הרבה פקקים. איפה היולדת? הנה כאן, היא מחכה לך כבר שם בחדר. אהה. דוקטור, צריך גם אותי? לא, לא, לא. הכל under control, לא צריך אף אחד. צריך אותי, דוקטור. חס וחלילה. אבא על יד אמא. או, שלום אורית, מה שלומנו? הכל יהיה בסדר, לא להתרגש. תכף ומיד מתחילים בלידה, לא להתרגש ולא להתרגז. נושמת. לא יכולה. סליחה, אולי יש לכם מברק? מברק? מברק. מהר, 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 מהר. סליחה, עכשיו אני צריך פטיש. פטיש? דוקטור, מה שלום אורית? מה קורה? הכל בסדר, לא לטעוק, under control, אבל פטיש. פטיש. לא, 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 פטיש, פטיש. פטיש. או, או, אם זה זה ילך. פטיש. פטיש. עכשיו בבקשה כוס מים, מהר. בשביל מה כוס מים? בשביל הצמאון, מהר מים. דוקטור, תיילד אותה כבר, תעשה לי טובה. באמת, לא לדאוג, הכל under control, אני אמרת. כוס מים בבקשה. או, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו תהיה בסדר גמור. דוקטור, מה זה? דוקטור, מה קורה? מה אתה קורה? מה זה הפטיש שם? אורית בסדר גמור, אבל אני לא הצלחתי לפתוח את התיק שלי! אוה, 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 אוה